זה מקליט? כן. לא, אל תסתכלו עליי. היוש! לא. חברות הכוסיות שלי. טוב, קיצור, תקשיבו. בואו לפה, תקשיבו. אני מוחזבת מכם שלא באתם היום, תדעו לכם, אני עצובה. קיצור, אם הצלחת להתחפש, לא הצלחת, אתה לא תצליח בחיים, אתה דומה סתם. אז תקשיבו, פה זה חברות שלי הכוסיות כפרה עליהם. נסיכות? די, מור חיינו תתנים. הנה מור החתיך. מור החתיך. מור. תסתכלו. היוש. קיצור, תסתכלו את הציפורניים היפות שלי. ראיתם? רגע, אני אראה לכם את החיפושים. די, תראה, אוקיי, בוא תקרב לפה. מה עוד? הם לא רוצה. קיצור, אני מרגישה שלא באתם. תסתכלו את הציפורן היפה שלי. תסתכלו. תסתכלו למעלה. הנה חברה הכוסית לי. כפרה עליה, נסיכה. זאת סתיו חברה של מתן. זאת לינור כפרה עליה כוסית מלידה. כוסית יש מגיל 6. ואני הכוסית פה הכי פה מכולה. ואתם יכולים לי. וקיצור אני אוהבת אתכם. נשיקות. רגע, איך עושים הפסק? לא. קיצור אני חולה עליכם נשיקות חוץ מהליאור הזה שאני לא מכירה אותו אפילו. ונתן הליך גוען איפה ששומעים את זה? רגע, שומעים אותי גם? תשמעו אותי? קיצור, אוהבת אתכם נשיקות. אלי, אני ניסית להתחפש אליי, זה לא יעזור לך. ומאיר כפרה עליך נסיך שלי, אוהבת אותך. וקובי, חולה. מה? והנה ילד שאני לא מכירה. ילד, איזה חתיכה אתה תקריא. קיצור, אני נראית זוועה פה לעיסוק. אל תחכו לך שאני נראית. לא, אתם מוצאים לי. איזה חתיכה אתה ילד. זולת לי התחילו לדבר איתו. וואי. מה אני אגיד לה? קיצור, אני אוהבת אתכם, סתיו יחותי, חברה שלי. לא. מתן כהן? קיצור, מתן נתן לך לאיפה שאני ממך, אתה יודע. על זה שלא באת, אני לא סובלת אותך. קיצור, אני אוהבת את כולכם, זה נשיקות והנה סתיו הזונה. מה אתה עושה לך? זונה? סתיו. והנה ילד, הנה נקים. והנה אנשים ברחוב. הנה הילד החתיך. רגע, חתיכוש. חכה, אני רוצה לתת לך חיבוק. הנה פותחים. סתם. קיצור זהו. הנה אורחי. תגיד שלום. הוא מאפר את לינור אז... מה? קיצור, הם משוגעים פה, ואתם לא יודעים מה עשינו להם פה. בקיצור, אני הכי יפה פה. סתם, קיצור, אני חולה עליכם נשיקות יפים שלי, אהובים, נסיכים. חוץ מאלירן. סתם, אלירן, love you.